יוצרים FM הם מעניינים אך ורק עם התוכנות של אבלטון. בואו נלמד. לקחתי ארפג'יאטור, Wavetable, LFO, EQ, Overdrive ו-Echo. הלכתי ל-LFO 1, שמתי בשמינית וסמפל אנד הולד. מכאן, ארפג'יאטור ב-16, את הגייט שמתי ב-LFO, את ה-frequency הכנסתי למטריקס, וידידי שראיתי אותו פה, שם אותו פה בערך 50. מכאן הלכתי למעטפת שלי אל ה-LFO והתחלתי פשוט למפות הכל. שימו לב, אני מיפיתי כבר פה מראש את המספרים שאני אוהב, אתם יכולים ללכת ולשחק איתם. בנוסף הלכתי לצורה של הגל קול, נלך נגיד על קולקשן, ומיפיתי את הפוזישן של הגל קול. בנוסף לכך שיניתי ל-FM את ה-amount, שיניתי את ה-FM, את ה-amount ל-100, גם אותו זרקתי לפה. שימו לב, על ה-amount אין הרבה השפעה. EQ הורדתי את הנמוכים, Overdrive, Echo ופינג פונג, טיפה ריברב, טיפה דיליי, ולהלן סאונד שלנו. כמובן שאתם יכולים לשחק עם זה.